סתירה גדולה של דודוביץ', סתירה ענקית. נו, תשחקי עם הכדור. מה המובא שלי? מה בובי קטנה? מה יפייפיה? למה את לא משחקת עם הכדור? נו, תשחקי כדורגל. צופי, צופה, מה יש פה? צופי. איזו יפייה קטנה. אבל אלישע צדק כשהוא אמר לשרון ש-1-0 וחצי זה לא מספיק, והוא יודע על מה הוא מדבר, יש לו הרבה ניסיון לאלישע. עכשיו אחד לא מפרק איתו בחצי השני, וזה חבל, כי נתנה באמת הצגה גדולה בחצי השני. איזו יפייה. מה המוזיק שלי? מה המובה שלי? שוב אוכלי, כאשר החק בצד מול נמצא את האלו הכדור הזה טוב אליו ואחד אחד עובר לימין שלו ולועל לא מתחיל בגלל, זה לא מתחיל כן, אבל פעולה טובה של רפואל אבל כמו שאמרנו בפעם הקודמת פיטי? כל פעם שהוא עושה את זה הוא עובר אותו פיט? הוא מגיע בצד ביתה מה בואי? מרי? יפה יפייה שלי בוא של גולי מקפיד אותו ועוד מאחור יחיה ונותן לכדור לשפוקי